שלום, כאן אופיר שגב פרימן, מומחה ברפואה סינית, רפואה יפנית ואקופונקטורה דיסטלית. לאחר שנים של טיפול באלפי מקרים מורכבים, הבנתי שאני מטפל, ואני לא תמיד אצליח לעזור לכולם. אך עם הזמן, שילוב של כמה טכניקות טיפוליות באקופונקטורה דיסטלית העלה את אחוזי ההצלחה בקליניקה שלי בצורה משמעותית. מזה שנים אני מלווה מטפלים מנוסים שבאים להתמחות בקליניקה שלי באקופונקטורה דיסטלית. עם הזמן זיהיתי שהמחנה המשותף להרבה מטפלים הוא חוסר ביטחון בלגשת למקרים מורכבים ולבעיות שהן לא סטנדרטיות. ולכן החלטתי לאסוף עבורכם מספר כלים, טיפים וטכניקות שהן מאוד פרקטיות ומאוד יעילות, שגם ישפרו את יכולת האבחון שלכם בצורה משמעותית, אך מצד שני גם יעלו את אחוז ההצלחה שלכם בקליניקה בצורה די משמעותית. כל מה שעליכם לעשות כדי לקבל את הסרטונים האלה ולהשאיר את הפרטים שלכם בתיבה שמצד שמאל, וסדרת סרטונים רלוונטית תשלח אליכם למייל עוד היום. אני מאחל לכם בהצלחה ולהתראות בסרטונים הבאים.